מסכת יומא דף י"ד. נתחיל שורה שנייה מתחילת העמוד. אמר לרב עדה בר אהבה לרבה. ראינו בעמוד הקודם את המחלוקת בין רבי יהודה לבין חכמים בסוף העמוד לגבי דין של כהן גדול אונן, האם מותר לו לעבוד או אסור לו לעבוד. אז ראינו שרבי יהודה אמר שאונן כל היום, כך כתוב. לא הבנו את פירושה דברים של רבי יהודה, וראינו שם ביור של רבה ביור של רבה. הביור של רבה הוא בעצם שרבי יהודה סובר שאסור לכהן גדול לעבוד בבית המקדש, שמה הוא בטעות יוכל מן הקודשים. אמנם מדין תורה מותר לו, אבל גזרו חכמים שמה בטעות יוכל מן הקודשים, שאכילת קודשים אסורה לאונן אפילו לכהן גדול. שואלת הגמרא שאלה כעת, אמר לרב עדה בר אהבה לרבה, ומי גזר רבי יהודה שמה יוכל? האם רבי יהודה גוזר על כהן גדול שמה הוא יוכל מן הקודשים? ואתנן, ראינו במשנה שלנו, רבי יהודה אומר אף אישה אחרת מתקינים לו שמה תמות אשתו. הכוונה בזה כך, ראינו במשנה שאם שחששו חכמים שאם תמות אשתו אז תהיה לו אישה אחרת, ולכן אם אשתו תמות לו באמצע הכיפור הרי הוא נקרא אונן. אומרת אמרה והיא מה הייתה אשתו? אביד עבודה. ולא גזר רבי יהודה שמה יוכל, ראינו במשנה שרבי יהודה מתיר לכהן גדול לעבוד למרות שאשתו מתה. ואם כך הוא הרי ראינו שרבי יהודה סובר שגוזרים שמה יוכל לפי סברתו של רבה, ואיך זה יסתדר עם המשנה? מה, אמר לי, אחי אשתה, האם יש מקום להקשות בכלל מהמשנה שלנו לגבי עבודה של הכהן גדול ביום כיפורים? הרי אתם, כיוון ליום כיפורים הוא, לכול העלמה לא כך, הוא נעמי לא יעתה למיכל. הכוונה בזה כך, כיוון שכל החשש שאנחנו חוששים שמה הכהן גדול בטעות יבוא ויוכל, אז הכוונה זה בדווקא במשך ימות השנה. ביום כיפור, שגם כל הכהנים סביבו גם ככה לא אוכלים, אין חשש שמה בטעות הכהן יבוא ויוכל. זה יום כיפור, אף אחד לא אוכל, אז אין מקום לבוא ולסבור ולחשוש. אבל אחלה, לכולל מה אחלה, הוא נמי עתה למיכל. הכוונה בזה כך, אם אנחנו ניתן לו לעבוד עבודה במשך ימות השנה, לכהן גדול, נכון שמותר לו לעבוד, אבל כיוון שהוא רואה את כל חבריו הכהנים אוכלים, אנחנו נחשוש שמא בטעות, גם הוא יבוא ויוכל מן הקודשים. אמרת מה השאלה, בכלל מראש השאלה של רב עדה בר אהבה לא מתחילה, כמו שנראה כעת. אומרת הגמרא וכי מאי גבנה מחילה עלי ענינות והמגרשה. הכוונה בזה כך, שאל רב עדה בר אהבה שאלה, הרי לכאורה הוא אונן, מתה לו אשתו. הרי למדנו במעמוד הקודם, למדנו שהוא עושה תנאי עם אשתו. כלומר, הוא נותן לאשתו גט, אומר לה שאם היא תמות, הרי היא כבר מגורשת מערב יום הכיפורים. ואם כך, בכלל היא לא הייתה אשתו כשהיא מתה, היא בכלל לא נקרא אונן. כלומר, השאלה של רב עדה בר אהבה בכלל לא מתחילה. מתרצת הגמרא לא, השאלה כן מתחילה. למה? כי נהי דענינות לא חילה לה, הטרודה מי לא מטריד. סוף כל סוף, יש לו כן תרדה. ואת הקודשים צריך לאכול בתוך שמחה ולא מתוך צער ותרדה. סוף כל סוף זאת הייתה אשתו והיא נפטרה לו, אז לכן למרות שהוא לא עונן מדין תורה, אבל עדיין הוא לא יכול להיות שמח, ולכן השאלה של רב עדה בר אהבה כן מתחילה. אומרת המשנה, המשנה כעת מבארת לגבי דין של כהן גדול במשך השבעה ימים, כמו שנראה כעת לפני יום הכיפורים. כל שבעת הימים הוא זורק את הדם. הכוונה, הוא הכהן גדול, זורק את הדם בקורבנות התמיד של, תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים. אנחנו רוצים שהוא יתאמן לצורך העבודה של יום הכיפורים שהיא מוטלת רק עליו. הוא מקטיר את הקטורת, כלומר אותו כהן גדול הוא מקטיר את הקטורת. הוא מיטיב את הנרות, כלומר הוא עושה את פעולת הטיבת הנרות. הטיבת הנרות הכוונה, פעולתה ניקוי המנורה מהפתילות של אתמול, מהשאריות של אתמול, כדי להכין אותה להדלקה בערב, ולפני הלילה מדליקים תמיד את הנרות. זאת עבודה האחרונה שנמצא בבית המקדש, הוא עושה את הטיבת הנרות. הוא מקריב את הראש ואת הרגל, הכוונה את הראש ואת הרגל של קורבנות התמיד, הוא מקטיר אותם על גבי המזבח, הוא מעלה אותם למזבח, כלומר נותנים לו את החלקים החשובים של קורבנות התמיד. ושאר כל הימים, כלומר במשך השנה כולה, כאשר הוא לא מתכונן לצורך עבודת הכיפורים, אם רצה להקריב, מקריב. כל קורבן שהוא ירצה, הזכות שלו להקריב, כמו שאנחנו נראה גם כן לקמן, איך הוא עושה את זה, כלומר מה שהוא ירצה, קורבן חטאת זה אני מקריב, קורבן אשם זה אני מקריב, מה שירצה, זכותו של הכהן הגדול. שכהן גדול מקריב חלק בראש, כלומר הוא מקבל את החלק הגדול ביותר, החלק החשוב ביותר, מה שהוא ירצה להקריב, ונוטל חלק בראש. כוונה בזה גם כן לגבי האכילה, הוא גם כן מקבל את החלק החשוב ביותר, כמו שאנחנו נראה לכמן, שזה יכול להיות אפילו חצי מהמאכלים של שאר הכהנים, מחלוקת רבי וחכמים, כמו שנראה כבר לכמן, ובכל אופן, אותו כהן מקבל חלק גדול. אומרת הגמרא, מן תנא, הכוונה כמו מי המשנה שלנו סוברת. המשנה שלנו ראינו שהכהן גדול הוא זה שעובד במשך השבעה ימים, הוא עובד בבית המקדש. שואלת הגמרא, כדעת מי המשנה הזאת סוברת? למה? כמו שאנחנו נראה כבר את שיטתו של רבי עקיבא. רבי עקיבא סובר שאדם טהור שמקבל הזהה של אפר פרה אדומה, הרי אותו אדם טהור כבר לא יכול
לעבוד בבית המקדש. למה? כיוון שהוא הופך להיות תמה. כלומר, סובר רבי עקיבא שטהור שמקבל הזעת אפר פרה אדומה, אותו טהור הפך להיות באותו רגע תמה. אומרת הגמרא, מה התנא? כלומר, מי הוא התנא של משנתנו? אמר רב חסדא, זה לא כי רבי עקיבא. כלומר, התנא של משנתנו זה לא יכול להיות רבי עקיבא. למה? דהי רבי עקיבא, כלומר, אם התנא של משנתנו זה שיטת רבי עקיבא, הרי מה הוא סובר? הרי האמר, טהור שנפלה עליו הזעה, תמעתו. כלומר, טהור, אדם שהוא טהור, שמקבל אפר פרה אדומה, כאשר הוא לא צריך את זה, זה מטמא אותו. ואם ככה, איך יעביד עבודה? כלומר, הרי למדנו לאל שאותו כהן גדול מקבל משך 7 ימים את ההזהה, כמו שאמרנו, כל יום ויום מזהים עליו, מכל חטאות שהיו שם. ואם ככה, אם אתה מזה עליו מכל החטאות שהיו שם, אותו כהן הופך להיות טמא, כיוון שהוא לא צריך, הוא לא באמת טמא. ואז יכול, הוא לא יכול לעבוד עבודה בבית המקדש. אם ככה, משנתנו שאמרה שכל 7 ימים הוא עובד, זה לא כדעת רבי עקיבא לכאורה. ככה אומר רב חסדא. נתניה, כתוב בברייתא, ויזה הטהור על הטמא. הכוונה בזה כך, המילים על הטמא מיותרות. היה יכול להיות כתוב בתורה, ויזה הטהור עליו. הרי ידוע, הפסוקים שם מדברים על אדם טמא, שהוא מקבל שם הזעה, אז מה צריך לכתוב ויזה הטהור על הטמא? המילים על הטמא מיותרות, וכמו שנראה כעת, איך דורש את זה רבי עקיבא. אומרת הגמרא, על הטמא טהור, ועל הטהור טמא דברי רבי עקיבא. כלומר, אדם טמא שמקבל הזעה, אכן הופך להיות טהור. אבל אדם טהור שמקבל הזעה, אכן הופך להיות טמא, זה דברי רבי עקיבא. וחכמים אומרים, אין הדברים אמורים, הללו אמורים, אלא בדברים המקבלים טומאה. מה כוונתם של חכמים? כבר נראה. כלומר, חכמים אומרים, אם יזאת את זה על דבר שהוא מקבל טומאה, רק בזה אנחנו דורשים את הפסוק על הטמא, כמו שכבר נראה ונדרוש את הדרשה של חכמים. מהי? הכוונה, מה כוונת חכמים בלימוד הזה? כדתנן, כמו שראינו משנה במסכת פרה בפרק י' ב', כך כתוב שם, מתכוון להזות על הבאמה ויזה על האדם, הכוונה בזה אותו כהן שיזה, הוא התכוון להזות על בהמה, בהמה כידוע, זה דבר שהוא לא מקבל תומה, מתכוון להזות על בהמה, אבל ההזהה במקום לעוף על הבהמה, עפה על האדם, כלומר, אדם קיבל את ההזהה הזאת. אם יש באזוב, ישנה, הכוונה בזה, אם עדיין נשאר לו שאריות באזוב, כלומר הוא התביל את זה, עדיין נשאר לו שאריות של כמה טיפות, הוא יכול עכשיו לעשות את ההזהה, וההזהה הזאת תהיה קשרה, ואותו אדם יהיה טהור. אבל אם קרה מקרה שהוא התכוון להזות על האדם ויזה על הבהמה, כלומר אותו אדם התכוון להזות על הבן אדם, ובטעות הוא זז, אז הבהמה קיבלה את ההזהה, וכזה מקרה, אם יש באזוב, לא ישנה. כלומר, המים שנשארו באזוב הם מים פסולים, כלומר, זה מים שכבר נעשה בהם מלאכה. אם התכוונת לעזות על בהמה, כיוון שמראש זה לא נקרא הזעה כשרה, לכן אנחנו אומרים שהזעה הזאת לא נפסלת, ומה שנשאר באזוב אפשר עדיין להשתמש בזה. אבל אם התכוונת לעזות על האדם, שכבר האדם הוא בר קבלת תומה, בכזה מקרה אנחנו אומרים שהשארית שנשארת באזוב, זה כבר לא ראוי לשימוש. וזה דרשו חכמים מהמילים על הטמא. טמא, שדווקא כאשר מזים את המי חטאת על אדם טמא או על אדם שהוא ראוי לקבל טומאה, אז זה אנחנו אומרים שזה נקרא הזעה. אומרת הגמרא, מה הייתה מה דרבי עקיבא? כלומר, מה הסברה של רבי עקיבא, שרבי עקיבא סובר שאם אדם טהור שמקבל הזעה, הרי הוא הופך להיות טמא. אומרת הגמרא, נכתוב רחמנה ויזה הטהור עליו. למה כתוב ויזה הטהור על הטמא? היית אומר ויזה הטהור עליו. המילים על הטמא מיותרות. מהי על הטמא? שמאמינה על הטמא טהור ועל הטהור טמא. זה סברתו של רבי עקיבא שהפרה אדומה מטמאת טהורים ומטהרת טמאים. אומרת הגמרא ורבנן, מה רבנן ישיבו? הרי סוף כל סוף רבי עקיבא דורש דרשה נכונה, נכונה, כתוב על הטמא. אומרת הגמרא, היי לדברים המקבלים טומאה ודעתה. כלומר רבנן משתמשים עם הפסוק על הטמא, כמו שראינו מקודם, לדברים המקבלים טומאה. כלומר שדווקא אם הוא התכוון לעזות על דבר שהוא מקבל טומאה, בכך נפסלים אותם מים שנשארו באזור. אבל אחה, מה שרבי עקיבא אמר שאדם טהור שהופך להיות, שהופך לקבל הזעה, הרי הוא הופך להיות טמא, זה קשה להגיד דבר כזה, כי יש לנו קל וחומר כנגד. מהו הקל וחומר? קל וחומר הוא, אם על הטמא טהור, על הטהור לא כל שכן. כלומר, אם אדם טמא קיבל הזהה, הוא הופך להיות טהור, לא כל שכן, אדם שהוא טהור, הוא יישאר טהור ולא יטמא, לא כל שכן. אז לכן, לא יכול להיות שזה מה שהתורה באה ללמד אותנו, על כורכך שהתורה באה ללמד אותנו, למה שחכמים ילמדו אותנו, לדברים המקבלים טומאה. מה רבי עקיבא ישיב על הקל וחומר? רבי עקיבא אומר, נכון, אתה צודק, יש קל וחומר, אבל זהו הסברה בפרה אדומה, שמה אמר שלמה המלך? היינו דקה אמר שלמה, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. כלומר, זה אכן רחוק ממני, זה רחוק להבנה. לא מובן הדבר שאם אדם טהור מקבל הזעה, למה שיכול להפוך להיות טמא? הרי מקל וחומר הוא לא אמור להיות טמא. אבל זה דבר ששלמה המלך לא הבין, אבל זה כוונת התורה הקדושה ללמד אותנו, כדעת רבי עקיבא. ורבנן,
שואלת הגמרא שאלה, איך רבנן יפרשו את העניין של שלמה המלך? הרי סוף כל סוף שלמה המלך, אמרתי איך כמה וירחוקה ממני, איך חכמים יסבירו את הדין הזה, את הדבר הזה של שלמה המלך? אומרת הגמרא, הוא למזה ולמזין עליו טהור, נוגע בהן תמה. הכוונה בזה כך, רבנן יגידו לך שהכוונה, האדם שהוא מזה, כלומר זה שאיזה את האפר פרה אדומה, נשאר טהור. אדם שאיזו עליו, לא משנה טהור תמה, טהור. אדם שנגע שלא לצורך באפר פרה אדומה, הפך להיות תמה. נגד ההיגיון, למה? לא מובן? זה אמרתי איך קרמה ורחוקה ממני. שואלת הגמרא מיד שאלה על הדברים של רבנן. הרי בפסוק כתוב מפורש שאדם שאיזה, אותו אדם הופך להיות תמה, כמו שנראה כעת. שואלת הגמרא, ומזה טהור, והכתיב ומזה מהנידה יחבס בגדיו. כתוב מפורש שאדם שאיזה, אותו אחד אמור לחבס בגדים, כלומר אותו אחד הופך להיות תמה, כלומר לא רק הוא תמה, אפילו הבגדים שלו תמהים. איך אתה אומר שאדם שהוא מזה נשאר טהור? תרצת הגמרא, תירוץ לכך, מה עם מזה? מה הכוונה מזה של התורה? נוגע, כלומר שאדם שנוגע, מזה פירושו, לא מזה כפשוטו, אלא מזה הכוונה, אדם שהוא נוגע, הוא הופך להיות תמה. שואלת הגמרא, איך תגיד דבר כזה? והכתיב, הרי כתוב מפורש בפסוק מזה, והכתיב נוגע, ואותו פסוק כתוב כך, והייתה להם לחוקת עולם ומזה מהנידה יכבס בגדיו, והנוגע במהנידה יטמע עד הערב. כתוב באותו פסוק מפורש גם את המזה וגם את הנוגע. איך תבוא ותגיד לי שהמזה הכוונה פירושו נוגע? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה ישאל אותך, ועוד, מזה באי כיבוס בגדים, נוגע לא באי כיבוס בגדים? כלומר, אותו מזה שכתוב עליו מפורש, הוא צריך כיבוס בגדים, כמו שהתורה שאמרה לי. מה אתה אומר לי אותו מזה? אותו מזה הוא נשאר טהור, ככה אמרת, מזה טהור, והוא צריך כיבוס בגדים. לא מובן. נוגע, הוא לא צריך כיבוס בגדים, לא מובן בכלל, גם לפי סברתך. אלא אומרת הגמרא הקדושה, מהי מזה? אומרת הגמרא, מה הכוונה? מזה? נושא. הכוונה בזה, מזה שכתוב בתורה, הוא מזה מהנידה יכבס בגדיו, הכוונה והנושאת מהנידה. כלומר, אדם שהוא נושא, ונוסף לכך גם כן הוא נוגע, אז הדין הוא שאחד כזה גם כן תמה בתאומה חמורה, שגם הבגדים שלו תמהים. זה הכוונה מזה. מזה זה נושא. שואלת הגמרא, למה לא כתוב בלשון נושא? כמו שהרבה פעמים כתוב בתאומה וטהרה בתורה, כתוב ונושא, שאדם נושא נבלה וכו', למה לא כתוב והנושאת מהנידה? שואלת הגמרא, ונכתוב רחמנה נושא, מה יתם הכתיב מזה? למה כתוב בתורה בלשון מזה? מתרצת הגמרא, הקמה השמלה. כלומר, התורה הזו רוצה לבוא להשמיע לנו לימוד. מהו הלימוד? נבעינן שיעור הזהה. כלומר, צריך שיהיה שיעור הזהה בדווקא באפר פרה אדומה. כלומר, אם אין לנו שיעור הזהה, כלומר, אם חסר מעט מהשיעור של ההזהה, אז הדין הוא שזה לא מטמא אותו. מהו שיעור הזהה? כבר אנחנו נראה. כלומר, אדם שנשא מי נידה, כלומר, מי חטאת פחות משיעור הזהה, זה לא טימא אותו. אומרת הגמרא, אני חלמן דאמר הזהה צריכה שיעור. יש מחלוקת במסכת סבכים בדף פ לגבי הזהה, האם הזהה היא צריכה שיעור או לא. מה הכוונה בזה? כלומר, כאשר אני מזה על אדם אחר, האם צריך שיהיה שיעור באותה הזהה, או אפילו בטיפה אחת כבר תיארה אותו? זה השאלה. וזה מחלוקת שם במסכת סבכים. אומרת הגמרא, אני חלמן דאמר הזהה צריכה שיעור. מובן היטב מה שאמרת לנו, שהעניין הוא שצריך שיעור הזהה, לכן כתוב מזה ולא כתוב נושא. אלא למען דאמר הזהה, אין צריכה שיעור. מה יקרא למאמר, איך תפרש את מה שהתורה הקדושה אמרה מזה לשיעור הזהה? גם ככה לא צריך שום שיעור. אז אם ככה לא נוכל להבין מה הכוונה מזה. הגמרא, אפילו למען דאמר הזהה, אין צריכה שיעור. אני מילי אגבה דה גברה. אבל במענה צריכה שיעור לכולי העלמה. הכוונה בזה ככה. על הבן אדם, כלומר שאיזתי עליו, שמה זה מחלוקת, האם הוא צריך לקבל שיעור הזהה, או מספיק אפילו טיפה אחת. זה מחלוקת. אבל לגבי הכלי בעצמו, כולם סוברים שבתוך הכלי צריך שיעור הזהה. וזה כוונת התורה הקדושה, ומזה מהנידה, כוונה נושאת מהנידה לפי דעת חכמים. צריך שיהיה בהם שיעור הזהה, ואז הוא תמה וגם בגדיו תמאים. אומרת הגמרא, איפה ראינו שצריך שיעור הזהה בכלי? נן, כמו שראינו בשנה מסכת פרה בפרק י' ב', כמה יהיה בהן ויהיה כדי הזהה, כדי שידבול, ואני עובר לדף י' ד' עמוד ב', כדי שידבול ראשי גבעולין ויזה, כלומר, כדי שיעור טבילת הגבעולים של האזוב, והוא יזה, כמה הוא השיעור הזה? זה השיעור של הזהה, איזה קצת, לא כתוב כמה זה רביעית, פחות מרביעית, רובן שיעור טבילת הגבעולים, זה שיעור של הזהה. עד כאן בעצם המהלך של רב חיסדא, שרב חיסדא אמר לנו שהמשנה שלנו לא יכולה להסתדר עם רבי עקיבא, כי המשנה שלנו אמרה שבמשך 7 ימים הכהן גדול עובד, והרי לא יכול להיות שאדם שעובד גם כן לקבל הזהה של אפר פרה אדומה, כיוון שאותו אדם הופך להיות תמה לדעת רבי עקיבא, לכן אמר רב חיסדא שהמשנה לא כדעת רבי עקיבא. אביי חולק על זה, ואביי אומר שהמשנה שלנו כן יכולה להסתדר עם רבי עקיבא, אביי אמר אפילו תהיה עם רבי עקיבא, דוד עבודה כולי יומה.
פניה, מדו עלה ותביל ואביל לערב שמש. הכוונה בזה כך. אותו כהן עושה עבודה יום שלם, כלומר את כל העבודות שהזכרנו במשנה, לפנות ערב, הכוונה כמה דקות לפני השקיעה, הוא מקבל עזה, עכשיו הוא תמה, נכון? יפה. הולך תובל במקווה, ודקה שתיים כבר הגיע השקיעה, קיבל לערב שמש, מחרת עוד פעם יכול לעבוד, וככה אותו כהן עושה בכל יום, כמה דקות לפני השקיעה, במשך אותם שבעה ימים, ולכן אין שום בעיה שאותו כהן יעבוד. הוא מקטיר את הקטורת, הוא מטיב את הנרות. שנינו במשנה, שאותו כהן הוא עושה הקטרה של הקטורת, לאחר מכן הטבת הנרות. ואם ככה אנחנו רואים במשנה שלנו שהסדר של העבודה בבית המקדש קודם כל זה קטורת ואחרי זה נרות, והגמרא תקשה על כך קושייה, כמו שאנחנו נראה במשנה במסכת תמיד, ששם הוא הסדר אחרת לגמרי. אומרת הגמרא הקדושה, עלמא, קטורת ברשע והדר נרות. כלומר, למדנו מפה במשנה שלנו שסדר עבודת בית המקדש זה קודם כל הקטורת ולאחר מכן הנרות. אומרת הגמרא, ורמינהו, הקשה לך קושייה, כך במשנה במסכת תמיד, שם כתוב מי שזכה בדישון מזבח הפנימי ומי שזכה במנורה, ומי שזכה בקטורת. כלומר, שם למדנו לגבי סדר העבודה, שאנחנו רואים דישון מזבח הפנימי, הכוונה ניקיון של המזבח הפנימי מן הקטורת, הכוונה מהשריות של אתמול, לאחר מכן דישון המנורה, הכוונה זה בעצם נקרא הטבת הנרות, ולאחר מכן קטורת. מה אנחנו רואים? שהמשנה מסכת תמיד, היא חולקת על הסדר של משנתנו, היא סוברת שהטבת הנרות, כלומר דישון המנורה, קודם לקטורת, וזה סותר את המשנה שלנו. מתרסת הגמרא, אמר אבונה, מנתנה תמיד, רבי שמעון איש המספר. כלומר, מי הוא התנה ששונה, ששנה את מסכת תמיד, מי סובר את מסכת תמיד, זה רבי שמעון איש המספר. שרבי שמעון איש המספר הוא זה שכתב את המשנה שמה, והוא חולק על משנתנו, לכן הוא סובר שנרות קודמות לכתורת. אומרת הגמרא, והיפחה שם מן הלאה. כלומר, לא נוכל לסדר את רבי שמעון איש המספר עם מסכת תמיד, הרי ראינו שרבי שמעון איש המספר חולק על מסכת תמיד. והאמור שרבי שמעון איש המספר שחולק על מסכת תמיד, זה לגבי סדר הקרבת קורבן העולה. הקרבת קורבן העולה, ידוע, צריך לעשות אותה כל יום עולת תמיד, וסדר המתנות של אגבי המזבח זה 2 שהן 4. מהו סדר נתינת הדמים במזבח של עולה? כלומר, בקורבן עולה. קורבן עולה צריך לתת 2 שהן 4. איך עושים את ה-2 שהן 4? הכהן מגיע מכיוון הכבש, ואז הוא פונה לכיוון הזה, שזה בעצם לכיוון מזרח, מזרח צפון, והמתנה הראשונה שנותן אותה כמין רש, בצורה כזאת, הוא נותן לנו מזרחית צפונית. מזרחית צפונית בדווקא, למה הוא לא נותן, למה הוא מדלג על כאן? כיוון שעולה צריכה יסוד, כך כתוב בתורה הקדושה, אל יסוד מזבח העולה. ובצד הזה, כמו שכבר למדנו לאל, לא היה יסוד, כיוון ששם זה היה חלקו של יהודה. וכמו שהזכרנו, שזה היה רצועה שהיא בעצם יוצאת, ושם היה חלקו של יהודה, לכן לא שמו שם יסוד, ומשום כך, הוא לא יכול לשים כאן את הדם של העולה, לכן אותו כהן מגיע, הראשון שהוא שם זה כאן בצד הזה של היסוד, הוא שם מזרחית צפונית, לאחר מכן הוא ממשיך לכיוון שם, לכיוון מערב, ופה במערבית דרומית נותן עוד פעם כמין ריש, ובכך הוא שם את הדמים של העולה. רבי שמעון איש המצפה, כמו שאנחנו נראה, סובר אחרת. רבי שמעון איש המצפה סובר שהסדר לנתינת הדמים היא אמנם כך, אבל בסדר דומה יותר לחטאת, כמו שכבר נסביר בהמשך הדבר. אומרת על מה הקדושה, נתנן. ראינו בשנה במסכת תמיד שם. בא לו לקרן מזרחית צפונית, כלומר אותו כהן בא לקרן מזרח צפון, כמו שראינו מקודם בציור, ונותן מזרח הצפון. כלומר, קודם כל הוא שם מזרח צפון, כלומר ככה הוא צריך לתת לנו סדר הדברים, שיהיה כמין רש, ואז בעצם הוא חיסה את הצד המזרחי של המזבח, ואת הצד הצפוני של המזבח. לאחר מכן, מערבית דרומית, כלומר הוא מסתובב מסביב למזבח, מגיע לצד מערבית דרומית, שם מערב דרום, ונותן מערב הדרום, כלומר שם גם כן יעשה בכיוון כזה שזה כמין ריש, בכיוון יסוד המזבח, מערב דרום, ובכך הוא נתן לנו, זה נקרא 2 שאין 4. ותניא לה, כלומר יש לנו ברייתא שחולקת על דברי המשנה הזאת. מה כתוב? רבי שמעון איש המצפה משנה בתמיד, ומה הוא כותב? מזרחית צפונית, אכן נותן מזרח הצפונה, הם מסכים. את המתנה הראשונה הוא שם מזרח הצפונה, אבל את המתנה השנייה, שזה בצד המערבי דרומי, שם הוא עושה את זה בצורה אחרת. אומרת הגמרא, במערב דרום הוא נותן לנו מערבה, ואחר כך דרום הוא נותן פס אחד מערב, ולאחר מכן פס אחד דרום. כלומר, הוא לא חולק על חכמים, אמנם, שסדר נתינת הדמים זה בכיוון של יסוד מזבח העולה, זה ודאי שם. רק איך עושים את זה? שלפי דעת, המשנה במסכת תמיד עושים את זה שני ריישים, כלומר, בצורה רצופה, מזרח צפון, מערב דרום. לפי שיטת רבי שמעון איש המצפה, עושים את זה בפיסוק מתנות. עושים מערב פס אחד ודרום פס אחד.
חלק הוא מסכים עם חכמים, חלק הוא חולק על חכמים. אז אם ככה, לא יכול להיות שהמשנה במסכת תמיד היא סוברת כדעת רבי שמעון איש המצפה, כיוון שראינו מפורש שרבי שמעון איש המצפה חולק על המשנה במסכת תמיד. וזה הגמרא דחתה את דבריו של רב הונא. אלא מה רבי יוחנן? לכן רבי יוחנן אומר שאכן המשנה במסכת תמיד לא יכולה להסתדר עם רבי שמעון איש המצפה, לכן מנתנה סדר יומה, מי הוא זה ששנה את מסכת יומה, כלומר את המשנה שלנו, זה רבי שמעון איש המצפה. כלומר, רבי שמעון איש המצפה זה המשנה שלנו, והוא סובר שהכתורת קודמת לפני הנרות, ואכן המשנה במסכת תמיד סוברת שהנרות לפני הכתורת. אומרת הגמרא הקדושה, ורמי סדר יומה, הסדר יומה. אומרת הגמרא, אבל מכאן, מהמשנה שלנו, יש לנו מקום להקשות למקום אחר, כלומר, כמו שאנחנו נראה כבר, לדף חפאי. ששם המשנה בדף חפאי, היא לא מסכימה עם המשנה שלנו. אמנם את המשניות במסכת תמיד, הסברנו שהמשנה במסכת תמיד זה תנא אחר, והמשנה שלנו זה רבי שמעון איש המצפה, אין בעיה, אבל מהמשנה שלנו במסכת יומה, על המשך המסכת בדף חפאי, לא מסתדר אחד עם השני, כמו שכבר נראה דתנן. יש לנו את הפייסות, הכוונה גורלות זה פייסות, שהיו מטילים בכל יום כדי לחלק את העבודות. עכשיו כך, בתוך הפייס השני היו ארבעה פייסות בכל יום, בתוך הפייס השני, בתוך ארבעת הפייסות, היו שם 13 עבודות. כלומר, זה 13 זוכים. כלומר, יש לנו כל פייס מספר זוכים מסוים, 13 הזוכים בפייס השני, זה היה שם כמה עבודות. ועכשיו אנחנו נראה את החלק מן העבודות, ובכך אנחנו נראה גם כן את הסדר של העבודה. שם כתוב כך. מי שוחט, הכוונה מי מקבל את מתנת השחיטה, מי יקבל את השחיטה, מי זורק, מי יזכה לזרוק את הדם על המזבח, מי מדשן מזבח הפנימי, הכוונה לנקות את המזבח הזהב מהשאריות של הקטורת של אתמול, ומי מדשן את המנורה, מי ינקה את המנורה, זה נקרא תוות הנרות, ומי מעלה איברים לכבש, הכוונה להעלות את האיברים לכבש לצורך ההקטרה של המזבח, לסדר אותם שמה, ועד כאן הסדר של פייס השני. פייס השלישי, מה כתוב? חדשים לקטורת באו ואפיסו. מה הכוונה בזה כך? הרי ידוע שהקטורת הייתה מעשרת. כמו שכתוב, ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך, ובהמשך הכתוב, ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרצה. כלומר, משה רבנו בירך שמי שיתעסק בקטורת הוא יהיה עשיר. ולכן כתוב שמעולם לא היה מצב ששתי כהנים, שכהן קיבל פעמיים קטורת, פעם אחת בחיים מקבל, תמיד היו עושים ככה, מי חדשים לקטורת, הכוונה מי הוא חדש שאף פעם עדיין לא קיבל קטורת, בוא ייכנס להגרלה וכו'. מה אנחנו רואים? שהפייס השלישי, שהוא אחרי הפייס השני, שם מעשה הקטורת. מה היה בפייס השני? הזכרנו לפני רגע, שם היה את פעולת דישון המנורה, שזה הטבת הנרות. מה אנחנו רואים שוב פעם? שם כתוב מפורש נרות ואחרי זה קטורת. וזה סותר את משנתנו. במשנה שלנו ראינו שקודם כל את הקטורת ואחרי זה נרות. אמנם את המשנה מסכת תמיד אמרנו לשיטה של תנא אחר, אבל מסכת יומה בעצמה סותרת אחת השנייה. כאן אנחנו רואים בדף י' את משנה שאומרת לנו קטורת ואחרי זה נרות, ואילו בדף חפה כתוב נרות ואחרי זה קטורת. תרס את הגמר. אמר רבי. לא קשיא. כאן בהטבת שתי נרות, כאן בהטבת חמש נרות. מה הכוונה שתי נרות? מה הכוונה חמש נרות? יש לנו שבעה נרות במנורה, ידוע. התורה הקדושה אמרה לנו בבוקר בבוקר בהטיבו את הנרות. ולמדו מזה חז"ל שפעולת הטבת הנרות צריכה להתחלק לשניים. לחלק אותם ודרשו, קיבלו חכמים שהפעולה היא תהיה קודם כל חמש נרות לסדר אותם, לאחר מכן מטיבים את השני נרות האחרונים. ובאמצע צריך לעשות עבודה מסוימת. צריך להפסיק את החמש ואת השתיים, צריך לעשות את העבודה מסוימת. וזה בעצם המשניות שלנו. כלומר, כאן בהטבת שתי נרות. הכוונה, המשנה שלנו שאנחנו אומרים שהקטורת ואחרי זה נרות, מדברים פה הקטורת ואחרי זה נרות, כלומר אחרי זה שתי נרות. למה? כי המשנה שלנו סוברת שמה שעושה את ההפסקה בין החמש לבין השתיים זה הקטורת. וכך עושים קודם כל החמש נרות, שזה לא דיברנו במשנה שלנו. ולאחר מכן קטורת שזה דיברנו במשנה שלנו, ושתי נרות שדיברנו במשנה שלנו. אז אם ככה קטורת ונרות, הכוונה שתי הנרות שאותם הכהן הגדול היה מטיב אותם אחר הקטורת, ועל זה דיברנו במשנה שלנו. כאן, מה שאמרנו במשנה לקמן, ששם כתוב שבפייס השני היה את הדישון המנורה, כלומר שזה הטבת הנרות, שם מדברים על הטבת חמש נרות, ואכן החמש נרות קודמות לקטורת. אומרת המראה הקדושה, שאלה על דברי הבאי, למימרא דבקטורת מפסיק להו, כלומר האם אביי סובר שההפסקה בין החמש נרות לבין השניים זה הקטורת, ואביי מסדר מערכה משמי דגמרה, כמו שאנחנו אומרים את זה בכל יום בתפילה, בדם התמיד מפסיק להו, שם אנחנו אומרים בהטבת חמש נרות קודמת לדם התמיד, ודם התמיד קודמת להטבת שתי נרות, כלומר אביי הרי סובר
שהטבת הנרות נעשית בצורה כזאת, היא 5 נרות, דם התמיל, ואז 2 נרות, ולא כתורת כמו שרבי אבאי כאן תראה אצלנו במשנה, בגמרא. אומרת הגמרא, אמרי, לא קשיא. היי לאבא שאול, הא לרבנן. כלומר, מה שאביי סידר, הוא מסדר את המערכה, אנחנו אומרים, ואליבא דאבא שאול, ככה אנחנו אומרים בכל יום. ואליבא דאבא שאול, לכן אבא שאול סוברת, אבא שאול סובר, שהפסקה בין החמש לבין השניים, זה באמת הפעולה של דם התמיד. אבל המשנה שלנו לא סוברת כדעת אבא שאול, אלא כדעת רבנן, שמה שמפסיקים בין החמש לבין השתיים, זה הקטורת. הילה אבא שאול, והלה רבנן, לתניה, כמו שכתוב עכשיו, בגמרא תביא לנו את כל המערך, את כל המהלך של אבא שאול וחכמים, לתניה, לא יטיב את הנרות ואחר כך יקטיר. כלומר, שלא יעשה את הטבת כל 7 הנרות ואחר כך יקטיר. אלא מה יעשה? יקטיר ואחר כך יטיב. כלומר, מה יעשה? קודם כל יעשה הקטרה ואחר כך יקטיר. איך יעשה זה? כלומר, יעשה ככה, הקטרה ואחר כך הטבה. קודם כל מקטיר ואחר כך הטבת 2 נרות. כי הוא מתחיל עם 5, קטורת ואז 2. זה דעת תנא קמא. ובאמת, זה משנתנו שאומרת לנו קטורת ואחרי זה נרות, זה שיטת משנתנו. אבא שאול אומר, מטיב ואחר כך מקטיר. אבא שאול אומר, הוא מסיים את כל הפעולה, כמו שאנחנו אומרים גם כן בכל יום, ודם התראית קודם להטבת 2 נרות, והטבת 2 נרות קודמת לקטורת. כלומר, אבא שאול סובר שכל הפעולה של הטבת הנרות היא קודם, ורק לאחר מכן מגיעה פעולת הקטורת. אומרת הגמרא, מה הייתה עמד אבא שאול? כלומר, מה הטעם של אבא שאול שהוא סובר שהקטורת זה אחרי הנרות, ולא מפסיקים באמצע הנרות עם קטורת, אלא עם התמיד, אבל לא עם הנרות, לא עם הקטורת. ואתה אומר, דכתיב, כי פשט הפסוק כתוב שהקטורת צריך להיות לאחר מכן, כמו שאנחנו נראה. דכתיב, בבוקר בבוקר בטבעו את הנרות, כלומר, קודם כל פעולת הטבת הנרות, והדר יקטירנה, רק לאחר מכן, מגיעה פעולת ההקטרה. ולכן, אם ככה, מובן שצריך קודם כל לסיים עם הנרות, ורק לאחר מכן קטורת. זה דעת אבא שאול. ורבנן, מה ישיבו על כך? הרי אבא שאול טוען נכון. ורבנן, מה איתה? מה גם הרחמנה? יסבירו לך את זה בצורה אחרת לגמרי. אנחנו רואים לדף תדבב למעלה. הכוונה בזה, פירוש הדברים, בעידן הטבה, תהה מקטר קטורת. הכוונה בזה כך. בזמן הטבת הנרות, שהקטורת תתמר ותעלה. כלומר, שהכהן יתחיל עם 5 נרות הטבה. לאחר מכן קטורת, ואז הקטורת מתחילה להתאמר ולהעלות, ואז תבוא ותעשה את השתי נרות. זה הכוונה, יקטירנה שהקטורת תהיה מוקטרת. והחכמים גם כן מכריחים שככה פירוש הפסוק, כמו שנראה כבר. דהי לא תהי מהאחי, שאם לא תאמר שהקטורת, כמו שאנחנו נראה, שנעשית באמצע הנרות, וכמו הכוונה בעצם יקטירנה, דהיינו תוך כדי שהנרות מוטבות, אז בעצם הקטורת כבר תהיה דולקת, אומרת הגמרא, יהיה לנו סתירה עם המשך העבודה במשך היום. בין הארבעים, שזה הקטורת השנייה, יש לנו רב מחציתו בבוקר, מחציתו בין הארבעים, פעמיים עושים קטורת. נכתיב, ובהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים, יקטירנה. שם כתוב שאהרון הכהן, כלומר שהכהן מדליק את הנרות, שם כתוב יקטירנה. אחי נמי, לברי שם מדליק נרות ועד המקטיר קטורת, מה תרצה לבוא ולהגיד לנו? כמו שאמרנו, יקטירנה, שהקטורת לכאורה היא אחרי הנרות. כלומר, קודם כל עושה הדלקת הנרות של בין הארבעים, הדלקת הנרות של המנורה, ולאחר מכן קטורת של בין הארבעים, זה לא יכול להיות, אומרת הגמרא. וחיתה מה אחי נמי, אולי תגיד לנו שבאמת זה נכון, שמה? שבין הארבעים, כמו שאבא שאול אמר בבוקר, שקודם כל מסיימים עם הנרות ואחרי זה קטורת, אומרת הגמרא, זה לא יכול להיות. למה? והתניה, הרי כתוב מפורש לגבי סדר העבודות בבית המקדש, כך כתוב, מערב עד בוקר. הכוונה לגבי המנורה, כתוב מערב עד בוקר, דהיינו שהעבודה של הנרות תהיה מערב עד בוקר. הנרות ידלקו מערב ועד בוקר, והפירוש הוא בזה, תן לה מידתה שתהיה דולקת והולכת כל הלילה, מערב עד בוקר. חכמים שיראו את זה בשיעור של חצי לוג, חצי לוג שמים בכל כוסית של המנורה, זה הכוונה מערב עד בוקר. בעצם עשו את הלילה הכי ארוך, והלילה הכי ארוך בעצם זה חצי לוג, זה מה שמספיק למנורה. אומרת הגמרא, פירוש אחר, דבר אחר, אומרת הגמרא, מערב עד בוקר, אין לך עבודה שקשרה מערב עד בוקר אלא זו בלבד. כלומר, העבודה שקשרה מערב עד בוקר, כלומר שזאת העבודה האחרונה שנעשית בבית המקדש, זה עבודת הנרות. כלומר, אין עוד יותר עבודה אחרי הנרות. אחרי הנרות כבר אין יותר שום עבודה, כל העבודות סיימנו איתם. כלומר, זה הפעולה שמסיימת את העבודות היום בבית המקדש, מערב עד בוקר. כלומר, אין יותר עבודה לאחר מכן.
אומרת הגמרא, אז אם ככה, מה אמרנו? אז ודאי וודאי שנרות זה דבר אחרון. אבל כתוב בתורה, ובעלות ארון בן 40, יקטירנה. מה אמר אבא שאול? שיקטירנה כתוב אחרי הנרות, אז לכאורה נגיד שהקטורת אחרי הדקת הנרות, זה לא יכול להיות, זה סותר את הפסוק, כי הפסוק הרי אומר לנו שהנרות זה דבר אחרון. איך נסביר את זה? אלא מייקה אמר רחמנה, אז מה כוונת הפסוק לגבי הדלקת הנרות? בעידן הדלקת תהיה מקטר הקטורת, כלומר שהכהן מדליק את הנרות כבר הקטורת תהיה מוקטרת, זה הכוונה. החנמי, בעידן הטבעה תהיה מקטר הקטורת, גם כן פה, בבוקר שאותו כהן מיטיב את השתי נרות האחרונות, כבר הקטורת תהיה מתאמרת ואליה ועולה, אז אם ככה, לכן החכמים אומרים שההפסקה בין החמש לבין השתיים זה הקטורת, כי כך עושה אותו כהן, מטיב את החמש נרות, מדליק קטורת, הקטורת מתחילה לעבוד ולפעול את פעולתה, ואז הוא מטיב את השתיים. זה הכוונה, בהטיבו את הנרות יקטירנה. ואותו דבר גם כן לגבי הערב. לגבי הערב מקטיר את הקטורת, הקטורת עובדת, עולה, ואז הוא מדליק את הנרות. אבא שאול מה ישיב על כך? הרי חכמים נתנו הוכחה חזקה מהפסוק. ואבא שאול אמר לך שאני אתם דכתיב אותו. כלומר אומר אבא שאול כך. אכן, בעניין של הנרות זה שונה. בבוקר אני משתמש עם הפסוק כפשוטו. שהכוונה בזה, קודם כל הטבע ואחרי זה הקטרה. כפשוטו, הקטרה זה אחרי הטבע. זה בבוקר. בערב אין לי ברירה. אני חייב קצת לשנות את פירוש הפסוק, למה? כי כתוב לנו אותו ודרשנו שדווקא הנרות זה העבודה האחרונה, שם אין לנו ברירה אחרת, ובזה אני מסכים עם חכמים, שקודם כל הנרות ואחרי זה קטורת, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.